שלום יקרות, אני יעל מסטודיו יסודות, מרכז לבז'נה ליוגה באלקנה, והכנתי לכם היום סדרת תרגילים שהיא ממש טובה לשחרור גב וחיזוק הבטן, טוב לתקופה הזאת שלפני פסח, של כל ההכנות והעומס שיש לנו. אז אני ממליצה לתרגל את זה פעם ביום, או כשאתן מרגישות צורך, שיהיו הכנות נעימות וטובות. בואו נשכב עם ידיים ורגליים אל השמיים, נניח לגוף להיות כבד אל האדמה, סנטר פונה אל בית החזה, עורף ארוך, להרפות לסת תחתונה. ניקח את הידיים אל האדמה ונתמוך את עצמנו, ניקח שאיפה ונצמיד את הבטן אל המזרון. נוריד רגל אחת ובנשיפה רגל חוזרת. שאיפה, רגל שנייה יורדת, בטן אל המזרון, בטן אל המזרון, ונשיפה. שאיפה, הרגל יורדת, לא צריך להגיע עד המזרון, אפשר להוריד ממש מעט. ונשיפה תוך כדי שרגל חוזרת. חשוב מאוד שכשהרגל יורדת האוויר יהיה בפנים, ולדחוס אותו אל המזרון, בטן ממש שלא יהיה רווח בין המזרון לגב התחתון. לחבק ברכיים אל הבטן, להרים את השכמות, להניח עקבים קרוב להשפנים ולהוריד חזרה את השכמות. ידיים עולות אל מעבר לראש, בנשיפה להצמיד את הבטן ואת הרגליים. רגל שמאל על רגל ימין, ומתוך הרגל התחתונה נעות מצד לצד. אנחנו מגעצות גב תחתון, לשחרר את העצה, את הגב התחתון. אפשר לעשות יותר לאט. צד שני, עקב קרוב אל הברך, מתוך רגל תחתונה, להניע מצד לצד. ולשחרר. נעשה שוב את הרגל הראשונה, ניקח את היד, נכניס אותה בתוך המשולש שנוצר, נרים את השכמות, נחבק את הרגל שהייתה עכשיו על האדמה, זאת אומרת שרגל אחת כפופה והשנייה עליה. חזרה, צד שני, שימו לב, רגל שמאל על ימין, עקב קרוב אל הברך. להכניס את היד במשולש, לחבק רגל תחתונה. שאיפה ונשיפה. נרפה את הבטן, את הלסת התחתונה. פנים ללא הבעה, רכות. נשחרר ונשכיב את הגוף להרפיה. ידיים כלפי השמיים, סנטר פונה אל בית החזה. לתת לגוף לשקוע אל האדמה. מי שזה כואב לה בגב, לכופף את הברכיים ולקחת את העקבים, את הברכיים אחת אל השנייה, ידיים מונחות על הבטן.